ולכן המשיח יבוא, כותב הרמב״ם, יהיה קרוב בנבואה למשה רבנו, קרוב, אבל לא כמו משה, לא קרוב כמו משה, ויהיה חכם יותר משלמה המלך. שלמה המלך כתוב, ויחכם בכל העולם, אבל הוא משיח יהיה חכם יותר משלמה המלך. לכן כשרוצים לקחת איזה בן אדם שאומרים שהוא משיח, בבקשה, הוא יותר חכם משלמה המלך, הוא קרוב בנבואה למשה רבנו, גדול מכל הנביאים, ישעיהו התנביא, ירמיהו התנביא, יחזקאל, וכולם קיימו נבואתם. אומרים, פדוני משיח, פדוני משיח. יש בו התנאים האלה שאתה אומר, שהפסוק אומר עליך, אין דבר זה. איך תאמר שאתה משיח? יש אנשים, כל אחד ואחד, משגע, אומר, אני משיח, אני משיח. שאתה מטעה אותם. ואנשים תשעים, שאין להם שכל, ונחו אחרי העבד ויאבדו. אבל יש תנאים על זה משיח. לא סתם שיהיה, כל אחד יבוא, ילבוש תפילה ויאמר אני משיח. אני משיח. אתה יותר גדול מישעיה, צריך להיות לפי הדין, לפי ההלכה. משיח צריך להיות גדול מישעיה וירמיה. רק קרוב למשה רבנו. וחכם יותר משלמה המלך. שלמה המלך השתגעה עליו, מכת שבעה באה, ראתה את החכמה של אשתו, השתגעה עליו. מכת שבעה, כמו שכתוב בפסוק. איזו חוכמה שהיה לו. היה שומע שיחת עופות, הוא מבין מה שמדבר. ויקרס שנמור בני חלום, אחרי שקודם כל אמר לו, אני רוצה לך את החוכמה, לא רק חוכמה של תורה, זו חוכמה כללית. קם בבוקר, שומע ציפור מצפצף, הזכר מדבר על מנקבה, והוא מדברת לו, והוא מבין, הוא מבין, מה אמר לו, מה אמרה לו. מה שלו, הוא יודע, זה קושיה, זה תרוס, זה כך, הוא מבין. איזה אחד שהוא יודע שפת חיות ועופות, ממה שהוא משיח, איזה משיח? צריך להיות חכם יותר משלמה המלך. שלמה המלך ילך לאט חובות. למה אתה לא יודע? פסטימה, מה אתה אומר שאתה משיח? חכם אליו מראשו, צריך לדעת. יש לנו תנאים, לדעת מי זה משיח. ואחד עשמו משיח, מה זה משיח? זה לא צחוק, כל אחד אחד עשמו משיח. זה משיח לבית אמו, משיח לבית אמו. צריך להיות משיח, צריך להיות התנאים האלה. גדול בחוכמה, יותר משלמה המלך. וגדול בנבואה, יותר מישעיהו הנביא. איפה יש? יש דבר כזה? נכנעת, זה איזשהו חכם. לא יהיה פתי באמין לכל דבר. צריך שאלה את הדבר, אם זה אמת או לא אמת. ואנחנו מצפים לבואו. איתמה, מה חכה לו? כיבוא יבוא לא יאחר. והכל תלוי מעשים שלנו. ישראל יחזרו בתשובה, בעזרת השם, קדוש ברוך הוא, השפיע עלינו, בכתובו, בחסדיו הגדולים. בא המרצה שם, אמר להם, רב, דרש לנו, הוא לא יודע שזה לא רב, זה ערב רב, זה לא רב. זה אין סוף לזה. אמרתי לו, זה מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, דבר שלא אמר אותו משה רבנו מסיני, דבר שלא אמרו אותו חכמי ישראל, שלא כתוב בספרים ולא כתוב לא בגמרא ולא במדרשים. איך אדם מעיז? לא הוציא מפיו, הרי הכתוב, אין לו חלק לעולם הבא. מי שאומר איזה דבר, חושב היום שתו בשמיים פיהם, שונמתי הלך בארץ. כמו שזה משוגע אחד, היה טרקטוריסט, היום נהיה נביא. הוא אומר, יהיה צונמי, יהיה זה, תזכרו אותי, יהיה ככה. ופתאום תמים, לא מביא את האנשים. אלף איש הלכו מילאו את האולמות לשמוע אותו. והפסוק צועק, והנביא אשר דיבר בשם השם, אשר לא דיברו השם. מה קורה עם אותו נביא? השתגעו. אמרך לא הוא רב, מי החליט שהוא רב? כל אחד חצוף בא, נהיה לי נביא, נהיה לי חוזה, נהיה לי זה. זה אומר, האות הזאת ככה והאות הזאת כך. ואיפה אמרו? אמרו ברדיו, אמרו בטלוויזיה. אמרו בזה, זה הם נהיו היום הפוסקים שלנו. מאיפה זה? זה צריך, אתה חונן לאדם דעת, הוא למד לאנוש בינה, לדעת איפה נמצא הקדושה, איפה נמצא הסתרה אחרה. זה שהשם הצילנו.